לא, העבירו מלא זמן לזה, שנה, שנתיים, משהו כזה. אימא'לה, זה בטלפון הישן שלי, קנו לי חדש לפני שנה. לא חשוב להפסיק. סליחה, תוזים עם מרקוע. חמיתות. חמיתה זה פנקל בשירוב. עכשיו, 10:30 כולה, כולה, אמרו בסך הכל. פיין, הבנו, רק עברית. אל תדאג, נערך יפה גלי. אבלי. בתאי, בתלילה. לכל הרוחות תלילה. חושב בספר? נקלתי את החסות. ברוכים הבאים לעוד תוכנית של מוזיקה עם תלילה. מוזיקה עם תלילה. והיום בתוכנית יש לנו אורחים ממש ממש מיוחדים. אנחנו נמצאים כאן באולפן עם איילה ויאיה, מהלהקה עם השם המפתיע, ילדי בית העץ. אפילו אולי בסוף התוכנית הם ישנו שיר קטן, סליחה לספוילר. אם מישהו מכיר את הסדרה לילי, אני יודעת איך לעשות את ה... מאזינים יקרים, אנחנו מיד נחזור לכם, הפסקה קצרה וחוזרים. ביי. את הגולגולים של לילי. זמזם העברית. לקראת ביקורה של אליס בארצנו, אני רוצה לוודא שגם ברדיו תלילה מדברים אך ורק בעברית. ולכן, בכל פעם שתאמר מילה שאינה עברית, אני אלחץ על הזמזם. מתי אמרתי מילה שהיא אינה בעברית? אמרת ספוילר. אז מה אני אמורה להגיד? כלכלן. כלכלן? בוודאי, כלכלן. סליחה שעשיתי לכם כלכלן. אתה מקלקלן לי את השידור הזה. בבקשה. וחזרנו. בוא נשמע קצת עליכם ועל הלהקה, ומה קורה, איילה. שלום תלילה. אז בעצם הפרויקט שלנו. מיזם, לא פרויקט, מיזם. אז נשמע המיזם לכם? שלנו אני עושה יותר התחיל טוב. בעצם לפני 3 יותר שנים. טוב. כשהוצאנו את הדיסק הראשון שלנו. יותר טוב. נעשה גם חלק. תקליטור? לא דיסק, תקליטור. וואלה, צודק. וואלה זה בערבית, אמור אחס. מקווה שנמשיך? סבבה. טוב, אפרים, מה עכשיו? גם סבבה זה בערבית. סליחה, מאזינים יקרים, אנחנו נצא לעוד הפסקה קצרצרה כבר. טוב, חוזרים? בואו לחלק 2 ועוד אתה עושה, יש לי פה אורחים ממש 10 חשובים, אתה שניות. הורס לי את השידור. גם אבל תמיד אני בעוד... לא מבין, יש מילים כל כך עכשיו יפות 10 בעברית. שניות. מדוע לא להשתמש בהן? אפרים, חלאס. חלאס זה גם בערבית. היה. זה ביידיש.